Aujourd'hui, dans Israel Inside, nous tenterons d'apporter des éléments de réponse à une question qui tourmente l'opinion publique israélienne. Les femmes ont-elles une place dans les unités combattantes de l'armée? Un des éléments de cette polémique, cette promo qu'on va voir tout de suite diffusée par l'association religieuse Otem, qui répond aux jeunes religieuses qui hésitent entre un service national civil et un service militaire. Et le parti pris est clair, les jeunes religieuses n'ont rien à faire dans les unités combattantes. Regardez. במשך 18 שנה היא בנתה את עולם הערכים שלה. ועכשיו היא יוצאת איתם אל העולם הגדול. משתייכת אל עוצמה חדשה בחוד החנית של הגבורה הישראלית. על אף האתגרים וההפחדות. בעמידה איתנה על העקרונות שלה. כדי למצות את כל כוחותיה. ולתת את מלוא התרומה למדינתה האהובה. אבל את האתגר האמיתי היא לא צפתה מראש. האתגר שבעבודה מאומצת. מה חשבת? שיתנו לנו להיות רמטכ"ליות? טוב, אני מניחה שזו גם תרומה חשובה לא פחות, לא? במסגרת נוקשה. אנחנו המפקדים פה בשבילכם. כל בעיה אישית שיש לכם, אנחנו מצפים שתבואו, תדברו איתנו על זה בארבע עיניים. זה נשמע מזמין. סליחה, מפקד, יש לי כאב במחזור. השמירה על העקרונות. את יודעת שיש מסדר לפני מסע עכשיו? מה, את עושה צחוק? דבר רגיל. סליחה, אני באמצע ברכת המזון. בסדר, נו, אז תשלים מאחרי המסע, זה לא כזה דחוף. עבודה יפה עשית. על אף האילוצים. אבל הבטיחו לי שתמיד אשמור רק עם בנות. נכון, אבל מה נעשה כשיש מחסור בחיילות? אז לא לשמור על הבסיס. גם כן מבוישי לחיילת הדתי. למה לא עונים? הסתכלי, הלילה כה יפה. בתוך ים סוער של גברים. תראי, שמתי עליי חיים, את די מוצאת חן בעיניי. יצאנו ביתי פעם לסיירת או משהו? כשהמחיר האישי הולך וגובר. תשתנות, את יודעת? את כאילו מחוספסת יותר. נו, את באה? רואים סרט במועדון. במחשבה שאפשר היה אחרת. נו, איך השירות? סבבה ממש, אני עוזרת פה לעולים חדשים להתאקלם, ובערב אני מתנדבת עם ילדים ממשפחות שבורות. ואין דרך חזרה. קשה לי, אני רוצה לעזוב. תראי, אני מצטער, אבל זה לא עובד ככה. מהרגע שהתגייסת, את חיילת עד הסוף. איך הולך לך? גם סבבה כזה. בודדה במערכה. ואת עדיין חושבת שהצבא שלנו קודש קודשים? הוא כן, לגמרי. זה לא אומר שהתרומה של הבנות צריכה להיות שם. Voilà, pour en parler, Jonathan Serrero et Maurice Ifergan. Maurice Ifergan, tout de suite, on va commencer avec vous. Les femmes, quand même, en Israël, elles ont déjà une place à l'armée, mais le débat tourne autour du fait des femmes dans des unités combattantes. Bon, alors, vous avez vu ce film qui est très dur à digérer. Très bien fait, dur. Très bien fait, ils y ont mis l'argent qu'il fallait. Une caricature. Je veux dire, pour ces gens-là, la femme dans l'armée n'est qu'une assistante qui prépare le café pour les officiers et finalement qui vit une vie assez difficile, ce qui est faux dans les 3/4 du temps. Maintenant, c'est vrai qu'il y a un problème de la place des femmes dans les unités combattantes et pas à l'armée. À l'armée, on a déjà suffisamment de problèmes, mais dans les unités combattantes, il y en a encore plus. Et c'est vrai que la direction du sionisme religieux s'oppose à l'intégration de femmes dans les unités combattantes. Ceci pour plusieurs raisons. Le Rav Levenstein, dont on va parler tout à l'heure, c'est pour la raison que finalement, c'est pas bien de mélanger des hommes et des femmes dans un temps que pendant plus de 24 heures, elles n'ont rien à faire avec des combattants. Deuxième raison, dans les unités de combat, les soldats religieux veulent être intégrés dans les mêmes unités que tout le monde. Il n'y a pas de raison de créer des unités pour soldats religieux où il n'y aurait pas de femmes et des unités pour laïcs où il y aurait des femmes. Ils veulent que l'armée soit l'armée de tout le peuple d'Israël et donc combattre au même titre que leurs collègues non religieux et donc d'où la demande d'exclure les femmes des unités combattantes. Vous voyez que c'est extrêmement complexe. Maintenant, la question est qu'à titre individuel, chaque femme peut prendre la décision qu'elle veut rentrer dans une unité combattante ou pas. À titre collectif, c'est bien plus compliqué et des décisions comme ça doivent être revues et pensées par l'état-major.